שלום לכולם, אני עמית. ואני עידו, וברוכים הבאים ל-AI Gaming and More. היום נראה לכם מדריך איך לשתף את המסך עם חברים שלכם, או עם מי שאתם רוצים, בעזרת האתר סקרינליפ. הקישור שלו יהיה בתיאור הסרטון. בואו נתחיל. דבר ראשון, אתם לוחצים לכפתור Share Your Screen Now, ואז אתם מגיעים למסך הזה. תתבקשו להתקין פלאגין כזה של ג'אווה, זה לוקח בדיוק כלום זמן. לוחצים על הכפתור Run. 2 דקות בערך. כן, ומקבלים קישור. אני עכשיו אשתמש בקישור שעידו נתן לי וידביק אותו לפה, ואתם עכשיו זה טוען את המסך, והנה המסך של עידו. זה הערוץ שלנו כמו שאתם רואים. אם עכשיו הוא מחליף את הכרטיסיות, פותח כרטיסייה חדשה. אוקיי, אז פה הסתיים הסרטון. מקווים שנהנתם, ותראו לנו את התמיכה שלכם בעזרת הסאבים והלייקים שלכם והצפיות שלכם. אז ביי ביי.